חוזרים לבעיה שלדעתי מטרידה הכי הרבה הורים, הכי מטרידה את ההורים לנערים בחופש הגדול, ההתמכרויות והמחשבים, ילד, לא אצלי בבית כמובן, שיושב מאחת עד אמצע הלילה מול המחשב, מה עלול לקרות לו? אז ככה, קודם כל חשוב לעשות פה סדר. בסדר, כי... גם את הדבר הזה, רק לא אמרתי, דוקטור לירז מרגלית, שאנחנו כל כך שמחים שהיא באה. בוקר טוב. מחברת קליקטל ומהבינתחומי. אז חשוב לעשות סדר. לאחרונה בעצם איגוד הבריאות העולמי החליט לבוא ולהגדיר הפרעת גיימינג, זה השם הרשמי שלה, כמחלה, הפרעת נפש לכל דבר ועניין. ואז באמת יצא ככה קצת שערה, אבל חשוב להבין שמדובר על אחוזים מאוד מאוד בודדים. לא כל ילד שמשחק 8 שעות, משחקי מחשב או וידאו, הוא אוטומטית מכור. כלומר, יש קודם כל תסמינים מאוד מאוד ברורים למה זה התמכרות. ואנחנו בעצם רואים שהילדים, השגרה שלהם נפגעת, אין להם שום תחביבים אחרים. כל הריכוז שלהם וכל הקשב שלהם והאנרגיה שלהם מופנית בעצם כדי לקנות, להחליף דמויות, לשחק, לראות מתי אפשר לשחק, לזנוח את כל הפעילויות האחרות, ואז בעצם... איך אני מבחין בין ילד שמכור, ילד שהוא לא מכור, אם שניהם משחקים את אותה כמות של שעות, אבל אחד הוא... כי ילד שהוא מכור, אז אוקיי. אז מה שאנחנו יודעים אצל ילדים שהם מכורים, הם צריכים כל פעם עוד ועוד לשחק כדי לספק את היצר הזה. זאת אומרת, אם הוא נשאר על 8 שעות כל הזמן ולא עולה לתשיעית, זה בסדר? לא רק זה, לא רק זה. את בעצם רואה שהשגרה שלו נפגעת. את רואה שהוא לא יכול לעשות שום דבר חוץ מזה, שהוא מתעורר באמצע הלילה, משחק, מדבר, כל העניין שלו מופנה למשחק. עכשיו, מה הבעיה פה? מה הבעיה עם מכורים שבעצם צריכה להדיק את ההורים? שממחקרים אחרונים שנעשו עם סקירות מוח, אנחנו רואים שבעצם יש שינויים בתמסורת המוחית, כלומר שינויים בקשרים העצביים בתוך המוח, ואז זה כן מפריע לריכוז, מפריע לבקרה, לסיפוק דחפים, וגם היכולת שלנו לבוא ומנגנוני העונג שלנו נפגעים בעצם בצורה בלתי הפיכה. עכשיו, למה היא בלתי הפיכה? היא בלתי הפיכה כי אנחנו יודעים שהחלק במוח שנפגע נקרא הקורטקס הפרפרונטלי. זה חלק שמשלים את ההתפתחות שלו רק בגיל 25. עכשיו, בגילאים האלה המוח מאוד מאוד גמיש, הוא צריך גירויים מהסביבה, שהם לא נמצאים מול מסכים. ואם הוא לא יקבל מספיק חשיפה לגירויים האלה, אז בעצם האזורים האלה ייפגעו בצורה בלתי הפיכה, שאי אפשר יהיה לעשות רגע, מזה שום דבר. אז מה את מציעה להורים לעשות? להתעקש עם הילדים, אל תשבו כל כך הרבה שעות, או להגיד, הילד עבד כל כך קשה כל השנה, ניתן לו חודשיים שיהיה בטטת מחשב? לא, אז אני חושבת שבעצם הקניית הרגלים מגיעה בשלבים מאוד מאוד מוקדמים. כלומר, הכל זה עניין של מינונים. אז אפשר לשחק שעתיים, אפשר גם לשחק מדי פעם 3 שעות, אבל לראות ששאר הפעילויות ושאר השגרה של הילד לא נפגעת, שהוא מקדיש מספיק זמן לחברים, שהוא יכול לבוא ולהסתכל למישהו בעיניים ולדבר על דברים אחרים מחוץ לזה, ואז בעצם אנחנו יודעים שהכל בסדר. יש קשר בין התמכרות לגיימינג ובין התמכרויות עתידיות בתחומים אחרים, אלכוהול, עישון וכו', או שזה גזרה נפרדת? אז אוקיי, זה מצוין. אנחנו יודעים שיש אנשים שיש להם נטייה להתמכרות מראש. כן, עכשיו, כשאנחנו מדברים על גיימינג, אז כן, יש איזושהי תופעה מאוד מאוד מיוחדת. כי מה שקורה, יש משחקים שנקראים משחקי גיבור. שכאן אתה בעצם בוחר איזושהי דמות ואתה נכנס לאיזושהי פנטזיה. עכשיו, אנחנו יודעים שילדים שיש להם נטייה לחרדה, לפוביה חברתית, שאין להם סיפוק מחיי היום-יום, הרבה יותר קל להם להתמכר, כי שם הם מגשימים פנטזיה. עכשיו, מה קורה במשחקים האלה? אנחנו יודעים שיש גירויים בלתי פוסקים. אתה מעלה את רמות הדופמין, אתה כל הזמן עובר בין סיפוק ותסכול ומתח ושמחה. עכשיו, אין לנו את זה בעולם האמיתי, אין לנו גירוי וסיפוק על כל דבר. זה גם מאוד כמותי, כי אמרו לך שעברת עכשיו משלב 46, 47, והחבר שלך כבר ב-58, שזה בכלל... זה גם דרך אגב גם מאוד חברתי, כי הם משחקים כולם ביחד. זה משהו שנכנס בשנים האחרונות, שבעצם משחק חברתי. עכשיו, מה שאתה אומר על זה שזה בעצם יש את כל הסיפור הזה, אנחנו יודעים שזה עוד גורם שהוא מאוד מאוד ממכר, כי החיים הם משעממים, לא רק משעממים, גם מורכבים. אתה לא יודע תמיד לפרש מה קורה מולך, כאן אתה יודע לפרש, המסר הוא מאוד ברור, אתה יודע. ויצרני הגיימינג הם כמו יצרני המזון, שותלים בפנים מכל הדברים שעוזרים לילדים להתמכר יותר. הרבה יותר גרוע, מסתבר שיצרני הגיימינג לוקחים אנשים כמוני, פסיכולוגים, שבעצם הם עובדים איתם כדי להבין איך עובדים על כל האזורים האלה של הסיפוק במוח. וזאת פה הבעיה. תודה רבה, דוקטור לירז מרגלית. טוב, אנחנו אחרי הפרסומות, אנחנו נראה פה מה אפשר לעשות בחופש הגדול עם הילדים, איזה יצירה, וגם נלמד אותך להכין סושי. האמת שהגיע הזמן שאני אדע להכין סושי. והתגעגעת לקייטנה שלנו? כן, תהיה קייטנה גם, עם 3 ילדים חמודים ומדליקים, ואנחנו נדבר איתם על כל ענייני היום. פרסומות וחוזרים אלינו.